אחד השופטים המבטיחים שלנו. אל תנחס אותו. שבת משחק אחד העונה, רעננה פתח תקווה. פתיחת המשחק עם כך. כדור לעבר השער גבוה ובחוץ. עזר מנסה לבד. כדור טוב. איזה ניסיון מעניין של אבו חצירה. סיבוב טוב, בעיטה לא טובה. שני הבלמים קדימה. בוקולי ושיימן נשארים מאחור, כדור למשומר, מעלה איזה טוב! ואין פלובו לא עולה מספיק גבוה כדי לשים את זה בפנים. כי אם כן, זה אומר שאנחנו קבוצה לא מספיק טובה, מעבר לכך הוא אמר. רק שנייה! כמעט דבור סידר לך את זה, כן. הנה מתפרצת מצד שני עכשיו, עזרא עם הכדור, אחד על אחד מול בנרוש, את בנרוש הוא לוקח וגם בועט! והכדור נעדף על ידי חואן פבלו לקרן. בוא נראה עכשיו את חן עזרא, עוד קצת חן עזרא, עוד טיפה חן עזרא, ובסוף גם בעיטה של חן עזרא, וקרן. איפה הוא ואיפה השער של מכבי חיפה, וזו טעות של אבוחצירא, ושרנוב עוצר את טאבו לפני שהוא כובש כאן שער מן ההפקר. טעות קשה מאוד של אבוחצירא, הוא לא צריך להיות פה. יצחקי בא משתלט על הכדור ושרנו בהצלה גדולה. הזדמנות נהדרת ליצחקי. כדור בעין עקומה, יפה מאוד לרדי. רדי מעביר אותו טוב וזה שער! וזה ברק יצחקי שמגיע ראשון לכדור וכובש אחרי 49 דקות וחצי. יופי של התקפה מתפרצת, מרן רדי בצד ימין, איזה כדור מהיר הוא מעביר למרכז. פשוט התקפה מדהימה, יצחקי משאיר כדור ורץ פנימה, ויצחקי עם הפטר, עם החזה, עם אני לא יודע מה יורם, העיקר שהכדור בפנים מבחינת מכבי תל אביב, אבל כדור מצוין, חד מאוד של מרן רדי. עד הפריצה גמור עם שער אחד העונה, בשני המשחקים הראשונים. איזו טעות, הנה יצחקי מגיע לכדור הזה, יצחקי, מהזווית הזו, בלתי אפשרי, אבל הזדמנות גדולה, הזדמנות גדולה. איזה יופי של כדור, אין דלובו, אין דלובו מנסה בעיטה לשער. בעיטה לפינה הקרובה. קשה מאוד להכניע שוער כזה, בבעיטה כזו. מנגד הכדור הזה מיועד לפריצה, ופריצה כובש וזהו 2-0. איזה חור עמוק בהגנה של מכבי חיפה. את זה שחר לא אוהב, את זה הקהל לא אוהב, את זה אף אחד לא אוהב. פשוט הפקרות מוחלטת בהגנה של מכבי חיפה. פריצה, שער ענק, כדור גדול של ערן זהבי. פריצה כמו שחקן ענק, מקפיץ מעל השוער, שרנוב שיוצא מולו, לא מותיר שום סיכוי. ובינתיים, זהו זהבי, שמצרף עכשיו את עמרי בנרוש. בנרוש עם כדור טוב, והנה השני! וזהו פריצה של 3-0. שני לפריצה. התקפת עקיצה מהירה מאוד של מכבי תל אביב. מכבי חיפה יורדת על הברכיים. הקהל הולך הביתה. תשים לב, הכדור נע בשלוש מסירות, שים לב, אחת פתיחת רגליים, משאיר לו ופריצה לבד. ועוד בן ארוש שמבשל, ואבי שוב נותן לכדור לעבור אותו, יודע שזה צעד שמפרק הגנות. חמוד ושאר לו, עזרא גם מזה לא כובש. אומנם הנה הוא משמיע אותה, וזהו ניצחון גדול למכבי תל אביב במשחק העונה הראשון לעונת 2013-14. שתי הגדולות של הכדורגל הישראלי, אחת נשארת גדולה, אחת מתגמדת קצת